שלום לכם. כל אחד צריך לדעת בימינו מהי סיסמה חזקה, מהי מתקפה מילונית, מהי מתקפת כוח ברוטלי, או באנגלית Dictionary Attack ו-Brute Force Attack, ואיך אנחנו מגנים על הראוטר שלנו, ובכלל על משאבים שלנו, מפני מתקפות מהסוג הזה. מוכנים? מתחילים. אחד ההתקנים הכי רגישים ברשת שלנו, הוא הראוטר שלנו. הראוטר שלנו מהווה צומת של תעבורה, מידע נוסע... ברשת שלנו עובר לרוב דרך הראוטר, ואם יש מישהו שרוצה לגרום לנו נזק, ראוטר יהיה עבורו מטרה נחשקת ביותר. אז איך יכול איש כזה לקבל גישה לראוטר שלנו? אחת הדרכים הכי פשוטות היא פשוט להשיג יוזר, יוזר, וסיסמה, שמתאימים לראוטר, שמאפשרים ניהול של ראוטר. ואם אני לא יכול להשיג אותם על ידי זה שנגיד אני... מצליח לעמוד מאחורי גבו של מישהו בזמן שהוא מקליד אותם, או נגיד יש לי איזה מנהל רשת לא אחראי שהדביק אותו עם איזה חתכת -חת נייר למסך שלו, אז אנחנו יכולים לנסות אחת משתי המתקפות הבאות. מתקפה אחת שנקראת Dictionary Attack, מתקפה מילונית, והתקפה שנייה שנקראת Brute Force Attack, או מתקפה, אני יודע מה, מתקפה ברוטלית נקרא לה. בסדר? ואני אסביר מיד מה הכוונה בשתי המתקפות האלה. אז זה מאוד פשוט. Dictionary attack זו מתקפה שבה יש לנו קובץ, קובץ מילים או קובץ סיסמאות שאנחנו יכולים למצוא באינטרנט, יש רבים כאלה, שבהם מופיעות לי, אה, מופיעות לי מיליוני סיסמאות. 1, 2, 3, 4 נגיד הסיסמה הראשונה, ו-1, 2, 3, 4, 5 השנייה, ו-6 ו-7 וכולי וכולי, כל הדברים הנפוצים כמו password, שזה בהחלט סיסמה מאוד מאוד נפוצה, או אני יודע מה, מה,football. שזה עוד סיסמה נפוצה, ויהיה לנו כאן נגיד מיליון סיסמאות, אוקיי? עכשיו, אדם עם הכלי הנכון, שנגיד יושב פה במחשב הזה, עם תוכנה נכונה, יכול לנסות את כל הסיסמות שברשימה הזאת כנגד הראוטר שלנו, ולראות מתי הוא יענה, מתי הוא יגיב וייתן לנו להיכנס. כ-90% מהסיסמאות... שמשמשות אנשים בעולם, נמצאות ברשימת עשרת אלפים הסיסמאות הכי נפוצות. וזו רשימה שמאוד פשוט להשיג באינטרנט. אז דיקשנרי עתק, כלי חזק מאוד כדי לקבל גישה לראוטר שלנו. לא ייקח להאקר מנוסה יותר מכמה שניות להריץ את כל העשרת אלפים או מאה אלף או מיליון סיסמאות, אה, כדי לבדוק האם אחת מהן תתאים לראוטר שלנו. ובמידה ואנחנו, <laughs> אנחנו... מתוחכמים טיפה יותר, ואנחנו לא משתמשים בסיסמה שהיא מתוך רשימת הסיסמאות, היא לא נמצאת שם, יכול האקר שלנו להפעיל התקפה שנקראת ברוט פורס עטק, או מתקפת הכוח הברוטלי, בואו נקרא לה ככה. ובמתקפה הזאת, נגיד שיש לנו סיסמה של, סתם לצורך הדיון, ארבעה תווים, שזה ממש לא רעיון טוב, אבל נגיד, אז מתקפה כזאת תנסה בתו הראשון את כל האופציות שיש לי על המקלדת, ובתו השני את כל האופציות שיש לי במקלדת, ובתו השלישי את כל האופציות שיש לי במקלדת, ובתו הרביעי את כל האופציות שיש לי במקלדת, ולבסוף תמצא את הקומבינציה המתאימה שתפתח עבורה, או עבורה תוקף, את הראוטר שלנו. זאת אומרת, אנחנו מנסים את כל האפשרויות הקיימות, מה שאומר שאנחנו צריכים לבחור לנו סיסמאות חזקות. סיסמאות של יותר מארבע תווים, ולפחות 8 עד 10 תווים כדי להגן עלינו, ורצוי מאוד שהתווים האלה יהיו משולבים, שיהיה בהם אות גדולה ואות קטנה, ושיהיה בהם איזשהו סימן מיוחד, או כמה סימנים מיוחדים, וגם כמובן מספרים. וככל שאנחנו נערבב יותר מהדברים האלה בסיסמה שלנו, וככל שהיא תהיה יותר ארוכה, ככה היא תהיה עמידה יותר בפני הבחור הירוק שלנו כאן, שמנסה לפצח אותה בכוח. סתם להדגמה, אני אראה לכם, יש פה אתר שבודק את חוזקת הסיסמאות שלכם. אז נגיד, אם אני אכתוב פה אה, אל דד, אוקיי? כסיסמה, חמישה תווים, אז אני רואה שמחשב דסקטופ רגיל ייקח לו כפחות מ, משנייה לפצח אותה. אבל אם אני אוסיף גם דולר פה, אז כבר זה נהיה שנייה אחת, ואם אני אוסיף פה גם מספר, אז זה הופך להיות שלוש דקות, ואם אני אוסיף פה... עוד אות גדולה, אז זה הופך להיות שלושה ימים, ואם אני אוסיף פה עוד אות גדולה, זה נהיה 275 ימים, ואני אוסיף פה עוד מספר, זה נהיה 58 שנים, ועוד מספר, נהיה 4,000 שנים. אז 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 תווים יש כאן, אותיות גדולות ואותיות קטנות, וזה ייתן לנו, בוא נגיד, למחשב עם כוח מחשוב ביתי. ייקח לו 4,000 שנה להגיע לקומבינציה הזאת, ואני חושב שזה די מאובטח בשביל הצרכים שלנו. אבל אם תנסו לשים פה למשל דברים פשוטים וידועים, כמו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, למשל, זה יכתוב שזה נפרץ מיד, כיוון שזה אחת מ-1,160 הסיסמאות הכי נפוצות. או אם אני אכתוב קוורטי, שזה גם סיסמה מאוד מאוד נפוצה, ואם אני אוסיף לזה עוד כמה אותיות. זה עדיין סיסמה מאוד מאוד נפוצה, אז לא תמיד האורך קובע, אנחנו רוצים שזה יהיה מעורבב אותיות גדולות קטנות, מספרים וסימנים מצד אחד, ושזה לא יהיה כלול במילון, שזה לא יופיע ברשימת המילים שלנו. אם הבנו את זה, אני רוצה להראות לכם שתי פקודות קטנות שאני יכול לתת לראוטר, שבאמצעותן אנחנו נמנע... או נוציא את העוקץ משתי המתקפות האלה, גם מהמתקפה המילונית וגם ממתקפת הכוח הברוטלי. שתי המתקפות האלה הפכו להיות מתקפות חסרות תועלת אם נפעיל את שתי הפקודות האלה, והפקודות האלה עושות שתי דברים. אחת, נקראת דיליי, ומה שהיא עושה זה מעכבת במספר שניות שאנחנו ניתן את האפשרות להקליד סיסמה, זאת אומרת, אני נגיד, נכניס פה דיליי של 6 שניות, ואם אני מנסה להזדהות מול הראוטר שלי, אז אני אכתוב יוזר, נגיד, אה, אני יודע מה, בובו, ואז אני מבקש להכניס סיסמה, אחת, שתיים, שלוש, וזו לא תהיה סיסמה נכונה, אני אעשה Enter, יעברו 6 שניות לפני שאני אוכל להכניס עוד פעם סיסמה. דבר שכזה ישפיע מאוד מאוד אה, על מתקפה מילונית, כיוון שאם יש לי רשימת מילים שיש בה, נגיד, מיליון מילים, להמתין שש שניות בין... מילה למילה, לפני שאני יכול להזין אותה כסיסמה, יוציא את העוקץ מהמתקפה. אני מבטיח לכם שכל מי שינסה אותה יתייאש הרבה לפני שהוא יגמור לעבור אפילו דרך חלק קטן מהמילים שלו ברשימה. וכמובן שזה יעיל גם נגד ברוטפורס, כי כל שש שניות להחזין סיסמה זה באמת מייאש. זה דבר אחד שאנחנו נעשה. דבר שני שאנחנו נעשה, זה אנחנו נגיד לראוטר, תשמע ראוטר. אם מישהו מנסה להיכנס אליך, או לתת לך סיסמה נגיד, והוא עושה... שלוש טעויות, שלוש שגיאות, סיסמה כשל, סיסמה כשל, סיסמה כשל, וזה היה במשך, של, במשך זמן של 60 שניות, זאת אומרת, תוך דקה אחת היו שלושה כישלונות, שלוש כישלונות, שלושה כישלונות. תן לו בבקשה קצת זמן להירגע, נגיד 30 שניות פסק זמן, ובשלושים שניות האלה אל תיתן לאף אחד בכלל אפשרות להתחבר לראוטר. אוקיי? תגיד לו, תנוח חביבי, תנוח, בעוד 30 שניות בוא תנסה שוב. וזה, יקיריי, זה מה שיהיה מאוד מאוד יעיל נגד דיקשונרי עתק ונגד ברוטפורס עתק, על הראוטר שלנו בסביבה ארגונית לא מאוד גדולה, שבה הראוטר מבצע את הדברים האלה, ולא איזשהו, נגיד, שרת אותנטיקציה שנותן לנו את השירותים האלה. אז בואו נראה את זה קורה. בואו נתחבר רגע לראוטר אחד. הנה, יש לי כאן חיבור קונסול עבורו. אני מחובר עם כבל קונסול, לא חיבור מרחוק, ונגדיר את הדברים שהתכוונו להגדיר, קונפיגר, טרמינל, כדי להיכנס למצב הגדרות גלובלי, ובואו נגדיר, תחת הפקודה לוגין, נגדיר דיליי של, אנחנו יכולים לבחור, דיליי שהוא בין שנייה אחת לעשר שניות, אז בואו נגדיר שש שניות דיליי. כלומר, כאשר מישהו ייכשל בהקלדת הסיסמה בזמן שהוא מנסה להתחבר לראוטר הזה מרחוק, יהיה לו המתנה של 6 שניות לפני שהוא יוכל להקליד סיסמה שוב. זה דבר אחד. והדבר השני שאנחנו רוצים לעשות, זה לכתוב login, בלוק 4, אנחנו רוצים לחסום, נכון? לכמה זמן אנחנו רוצים לחסום? כאשר מדובר בסיסקו תמיד, כדאי לבדוק אם מדובר פה בשניות או במיליסקנד או בדקות או בימים, כי אף פעם אפשר לדעת. אז אנחנו רואים שזה שניות, אז נחסום ל-35 שניות, אוקיי? כאשר... ניסיונות נכשלים, Attempts, מספר הניסיונות הכושלים יהיה 3, אוקיי? Okay? אז אנחנו עושים עכשיו Fail Attempts Max Value, כלומר 3 כישלונות אחרי 3 כישלונות, שמתרחשים within, within בזמן של, וגם פה כדאי לבדוק, האם מדובר בשניות או דקות, ומדובר בשניות, אז נגיד 60 שניות. ובזה סיימנו, יש לנו רק את ה-Return או Create. אז שוב, מה אומרת השורה הזאת? השורה הזאת אומרת ככה: אם מישהו נכשל שלוש פעמים שהוא מנסה לעשות לוגין, כלומר, הקליד שלוש סיסמאות שגויות, תחסום בבקשה, רגע, רגע, הקליד שלוש סיסמאות שגויות, סליחה, הוא עשה את ההקלדה הזאת, הוא שגה שלוש פעמים בזמן של 60 שניות, תחסום בבקשה אפשרות להתחבר לראוטר לזמן של 35 שניות, מין טיים-אאוט כזה להירגע. אז עשינו Enter, ועכשיו נביא שורת פקודה של חלונות, וננסה להתחבר מרחוק באמצעות Telnet, ונראה מה בעצם קורה. אז הנה אני מחובר לשורת הפקודה של C, ואני כותב Telnet בשביל להתחבר ל-10, 0, 0, 254, שזה ה-IP שדרכו אני מנהל את ראוטר 1, אני אעשה Enter, ועכשיו אני מתבקש להכניס, להכניס שם משתמש. אז נחשום אדמין, ואם היה לי עכשיו תוכנה כזאת שמנסה לבדוק הרבה הרבה סיסמאות, אז היא הייתה מנסה את הסיסמה הראשונה, אני אכשל בה, הנה, ועכשיו, אחרי שעשיתי enter, תראו, אנחנו מחכים, ומחכים, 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 ובכלל לא יכולים להכניס עוד סיסמה, עוברות 6 שניות עד שאנחנו יכולים לנסות שוב, אז הנה אדמין, וניכשל שוב, ושוב נכשלנו, ושוב אנחנו צריכים להמתין 6 שניות, שימו לב כמה זה לא נעים ומעיק, במיוחד כאשר אה, ננסה. לתקוף את הראוטר הזה עם איזושהי תוכנה אוטומטית כזאת. אז הנה שוב אדמין ושוב אני נכשל, ואנחנו רוצים לראות מה יקרה פה בפלט של הראוטר, אחרי שנכשלנו שלוש פעמים, ושימו לב מה קורה כאן. ברגע שנכשלנו שלוש פעמים, אנחנו עוברים למה שנקרא Quiet mode. הראוטר עבר ל quiet mode on, כלומר עכשיו הוא הולך אה, להמתין 35 שניות. עד שאנחנו נוכל לנסות בכלל להתחבר שוב. בואו ננסה בינתיים לעשות פה עוד טלנט ונראה מה קורה. אז הנה, כרגע אני בכלל לא יכול לעשות טלנט. הוא אומר, could not open connection, הוא אפילו לא מוכן לתת לי שירות. והתשובה, ההודעה שאני מקבל בראוטר היא, שמישהו באמת ניסה להתחבר ב-TCP מ-IP10.0010, ניסה לעשות טלנט ולהתחבר לראוטר בזמן. שהראוטר היה ב quiet mode. והנה עברו ה-35 שניות, ואנחנו מקבלים פה הודעה ש quiet mode off, נכון? כי because blocked period time out, אוקיי? Okay, עבר הזמן שהגדרנו לו. אז עכשיו, אם ננסה עוד פעם לעשות פה טלנט, אז נראה שאנחנו שוב זכאים להקליד את שם המשתמש והסיסמה שלנו, ושוב, אם נטעה, אנחנו שוב נצטרך לחכות 6 שניות בין כל, בין כל ניסיון לכל ניסיון לפני שנטעה מספיק. כדי לזכות ב-Quiet mode נוסף. אז אני מבין, ואני מקווה שזה מסביר, מדוע במצב כזה התקפות מסוג Dictionary attack, או התקפות מסוג Brutfords attack, התקפות כוח ברוטלי כמו שקראנו להן, לא יצליחו בגלל שקבענו כאלה זמנים ארוכים של המתנה. זה פשוט מוציא את העוקץ לחלוטין מהניסיונות האלה לחדור לתוך הראוטר שלנו ולחבל ברשת שלנו. זה היה נהדר, בסרטון הזה למדנו מהי מתקפה מילונית, דהיינו Dictionary Attack, ומהי מתקפת כוח ברוטלי, ברוטפורס Attack, כיצד אנו מגנים על הראוטר שלנו מפני מתקפה שכזאת באמצעות הוספת זמני השעיה, ומדוע חשוב כל כך לבחור סיסמאות חזקות המשלבות תווים, אותיות גדולות, אותיות קטנות, סימנים מיוחדים וספרות. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.